שלום לכולם. בדוגמה זו נציג כיצד ניתן ליצור פתח עגול על גבי משטח שאינו מישורי. על המסך ניתן לראות את התוצאה בגמר התהליך. בדוגמה לפנינו אנו מעוניינים ליצור בדופן הגליל פתח עגול בהתאם למעגל הצמתים שאנו רואים כאן. לצורך הטלת צמתים אלו על גבי הגליל, אנו מגדירים את משטח הגליל ומגדירים קו שמציין את הכיוון שבו אנו רוצים להטיל את הצמתים. בדוגמה זו אנו ניצור צומת נוסף ביחס לצומת קיים כדי שנוכל להגדיר את הכיוון בהמשך. נגדיר צמתים. בעזרת הכפתור F8 ניצמד לצומת קיים כלשהו, נניח צומת 1354, ניתן לראות בצד שמאל למטה שזה מספר הצומת שנצמדנו אליו, ואם אני אלחץ על הכפתור השמאלי בעכבר ואני גורר את הסמן כלפי מטה, ניתן לראות שהלחיצה על הלחצן השמאלי והחזקתו לחוץ גורמת לכך שהקואורדינטות ננעלות. וכעת אני אגדיר צומת שנמצא במינוס 13, שזה אומר מטר ביחס לצומת הקודם, ואסיים. לא חובה, אבל בדוגמה הזאת אני אצור קורה כדי שאני אוכל לראות בדיוק מהם שני הצמתים שמציינים את הכיוון. כעת, אחרי שיש לנו שני צמתים שמציינים כיוון, נעבור להגדרת צמתים. בהגדרת צמתים הבסיסית יש אפשרויות נוספות. נלחץ על more, ואנו רואים שקיימת פה אפשרות ליצור צמתים על ידי חיתוך של קו עם משטח צילינדרי. בדוגמה זו אנו מעוניינים להטיל יותר מצומת אחד, ולכן נסמן אפשרות זו. נלחץ על Define. שימו לב, בפרומפט ליין בשורת ההסבר התוכנית שואלת איזה צומת אנו מעוניינים על הצילינדר לבחור. כדי להגדיר את משטח הצילינדר נבחר את הצומת הזה, לאחר מכן צומת שני, צומת כלשהו נוסף על המשטח בעל העקמומיות שלי, וצומת שלישי. בעזרת שלושת צמתים אלה התוכנית מזהה את כל יתר הצמתים שיוצרים צילינדר או קשת. כעת התוכנית מבקשת שנצביע על צומת שמציינת את תחילת הקו שאותו אנו רוצים להטיל. אז זה הצומת הראשון, והצומת השני שיגדיר את הכיוון. אני רואה שפה מופיע 1354 בזמן שאני מסמן אותו. אז כרגע יש גם כיוון, אז יש משטח ויש כיוון. ובעזרת פוליגון אני אבחר את כל הצמתים שאני רוצה להטיל על המשטח. ניתן לראות שהתוכנית הטילה את כל הצמתים על גבי המשטח בעל העקמומיות. כעת אנו מעוניינים ליצור את הפתח כולל השלמת האלמנטים. לצורך כך אנחנו נבודד את המישור של התצוגה שיוגבל לאזור שבו אנו רוצים ליצור רשת מחדש. נשתמש באופציה שנקראת Limit Display by Coordinate. נסמן גבול תחתון על ידי סימון במודל וגבול עליון. נבחר את צומת זה. אוקיי.
בודדנו את החלק שעליו אנחנו רוצים לעבוד. בדוגמה זו, העיגול הוא על מישור x2, x3, לכן אני יכול להשתמש באייקון זה, או אייקון זה נמצא גם בדיינמיק רוטייט, x2, x3. כעת נמחק את האלמנטים באזור שאנו רוצים ליצור אותם מחדש. כדי ליצור אלמנטים מחדש כרגע, תוך כדי שימוש בצמתים שכבר קיימים על המשטח בעל העקמומיות שלי, אני אמחק צמתים שהם קרובים מדי אחד לשני כדי שלא ייווצרו לי אלמנטים קטנים או בצורה של משולש ארוך וצר. נמחק את הצמתים שנראים לנו שהם מיותרים על המשטח. כמו כן, גם אפשר למחוק את כל הצמתים שנמצאים בתוך החלל. אלו צמתים שאני מזהה אותם כחלק מהרשת לפני שהטלתי את הצמתים, והם קרובים מדי לצמתים אחרים, לכן אותם בלבד אני מוחק. לאחר שמחקתי אותם, אנו נשתמש באפשרות בתוך Elements Mesh, קיימת אפשרות שנקראת Use 3D Projection of Existing Node. כלומר, אנחנו נציג לתוכנית מישור כלשהו, והתוכנית תשתמש בצמתים שנמצאים מחוץ לאותו מישור, היא תיצור רשת על המישור שנקבע ותחזיר אותם לקואורדינטה שבה הם היו. אנחנו לוחצים פה אוקיי, וכעת אנחנו צריכים להחליט באיזה כיוון אנחנו רוצים להטיל את המישור. בדוגמה שלנו אנו נבחר במישור x2, x3. בחרנו x2, x3, וכמו בהגדרת mesh רגילה, אנחנו מגדירים את הקונטור של המשטח שלנו. בדוגמה זאת, הקונטור, אלו ארבעת הצמתים של הקונטור. בדוגמה זאת יש לי גם פתח, לכן אני אבחר באפשרות זו, ונניח שהפתח מתחיל בצומת הזה. פה יש לי כפילות שהייתי צריך לבטל אותה לפני כן, אבל נבחר צומת כלשהו. אם אני בוחר ארק, אני יכול לסמן את הצומת הזה כצומת, אני אבחר את זה כצומת אחרון, כן? שימו לב, ארק אנד, וצומת כלשהו, צומת ביניים. התוכנית זיהתה את כל הצמתים שנמצאים על ההיקף, ונשלים עם קו ישר כאן את שני החלקים האחרונים. כאן שוב פעם היא אומרת לי שיש לי כפילות שהייתי צריך לבטל אותה, ובוחר אחד מהם, ו-End Contour Definition. התוכנית שואלת is the mesh OK, הוא נראה בסדר, ואפשר ללחוץ OK. וניתן לראות שיצרנו פתח עגול. בואו נחזיר את המודל כולו. צמתים אלו אפשר למחוק, או אם רוצים להמשיך להגדיר פה חלק, איזשהו צינור שמחבר, אפשר להשתמש בהם. בדוגמה זו נמחק את הקורות, ולאחר מכן נמחק את הצמתים.
ניתן לראות שקיבלנו פה פתח עגול בצילינדר. כעת אפשר למחוק את הצמתים שהיו כפולים בעזרת Unify, לחץ OK, וניתן לראות שפה ופה היו צמתים כפולים, שזה צומת של הצילינדר שהיה קיים, ועוד צומת שהטלנו, וגרם לזה שיש כפילות. עד כאן, תודה רבה על הצפייה.